היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אנחנו הולכים להכין שייק צ'אנקי מנקי, טעים טעים ובשתי דקות הכנה בלבד. וכל זה בעיצוב מגניב במיוחד. אז בלי הרבה דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. מתחילים בעיצוב עוגיות בעזרת צמקה ולבן עם מעט צבע מאכל בצבע גוף. מזלפים ביד חופשית את הפרצוף של הקוף. שימו לב שיש קוף אחד בלי אוזניים, אחד בלי עיניים ואחד בלי פה. בדיוק כמו האימוג'י. אנחנו מזלפים גם את הידיים עם צמקה וחום וגם את הפרצוף של הקוף. אם הצמקה הוא מעט מתקשה לכם, אפשר לשים את שקית הזילוף בתוך כוס עם מים חמים וזה חוזר למצב מומס. נזלף גם אוזניים ונכניס לקירור. נזלף צמקאו או שוקולד או אפילו נוטלה על הצנצנות ונעבור להכנת השייק. נמיס במיקרוגל בערך כדקה 100 גרם שוקולד מריר ו-100 מיל שמנת מתוקה ונערבב לאיחוד. במעבד מזון או בכלי עמוק נשים בננה חתוכה, קרח, את הגנה שהכנו ושתי כוסות חלב. נפעיל את מעבד המזון או במקרה שלי בלנדר מוט. ומי שאוהב יכול להוסיף גם אגוזים או שוקו צ'יפס. נמזוג את השייק שלנו לצנצנות קטנות. הכנתי גם קצפת מראש שאפשר לזלף מעל הצנצנות. נניח את עוגיות הקופים אחרי שחיברנו להם את הידיים והאוזניים בעזרת צמקאו, נוסיף קש, וטדאם! שייק צ'אנקי מנקי מטריף לאירוח קיצי. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ, תרשמו לי מה חשבתם על הסרטון, לא לשכוח לשתף חברים, ונעבור למבחן הטעימה.